מלפניך, תהיה השעה הזאת, שעת רחמים, את רצון. מלפניך, תהיה השעה הזאת, שעת רחמים, את רצון. מלפניך, תפילה להעניק יעקב, ולפני השם ישפוך שיחו. תפילה להעניק יעקב, עכשיו את כל החטופים חוזרים הביתה חיים בבריאות, שלמים, בכללם התקנה ברוחמה בעזרת השם שמע תפילתי, ושבעתי אליך תבוא, אל תסתר פניך ממני, ביום צר לי. כמה מרגש לראות את האבא מדליק את הנר, נר השם נשמת אדם. אדם עושה מעשה פה, זה מהיר להם שם במקום החשוך הזה. הקדוש ברוך הוא החזיר אותם לשלום, בריאים בנפשם, בריאים בגופם, ואנחנו צדיקים גם יכולים לעזור להם, גם לחיילים ששומרים עלינו בכוחות הביטחון, וגם לחטופים העיקרים. איך אנחנו נעזור להם צדיקים? איך? נפתח קודם כל בכבודה של אכסניה, משפחת מסילתי. הקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות לבכם לטובה. אני יודע שמה שאתם רוצים זה הכי שהחטופים יחזרו יחד עם כל עם ישראל, זה מה שאנחנו רוצים. לא מבקשים כלום, מבקשים את זה אנחנו מבקשים, רק את זה אנחנו רוצים. אנשים רבים על כסף, רבים, מה זה כסף? יש מחיר, אין מחיר לנשמה יהודית צדיקים, אין מחיר. אז יהי רצון כשם שאתם מכניסים אורחים, במילה אורחים יש שתי מילים, אור וחיים, כל החיים יהיה לכם אור בחיים בעזרת השם. איך אנחנו נעזור לשבט החטופים צדיקים? כל מעשה טוב, כל צדקה, כל חסד, כל מעשה נספר בשמיים. לפני שבוע צדיקים, יש לי חבר בחדרה, שהוא מקורב מאוד לרב ישעיהו פינטו. הוא ממש קרוב אליו, נסע איתו למרוקו, נסע איתו לאומן והכל. והוא פרסם שהרב פינטו מגיע אליו הביתה, רחוב השושנים 5 בחדרה. הוא שלח בקבוצות והזמין מלא אנשים. אמרתי, אני אכבד אותו. אני אכבד את החבר הזה גם. נראה צדיק, נראה פנים של צדיק, וזכות להגיע. הגעתי, ראיתי מלא אנשים, התפללתי מנחה, ואז שמו הקלטה שהרב מודיע שהוא לא יכול להגיע. ראיתי את הפקקים, יש הרבה מניות. הרב מודיע שהוא לא יכול להגיע. אתם מתארים את הפרצוף של בעל הבית? אתם מתארים את הפרצוף של בעל הבית? הוא הזמין מלא אנשים, הוא קנה מלא כיבוד, הוא קנה מלא שתייה, והרב קף זכות עליו, הרב לא יכול להגיע. הוא אמר שהוא שולח את הבן שלו. אני מסיים תפילת מנחה בחוץ עם כל האנשים, הסתכל עליי בעל הבית, אומר לי, תציל לי את המצב, תמסור שיעור. ואני תכננתי לבוא לשמוע את הרב 10 דקות רבע שעה, זה בדיוק הבנייה של הסוכה, ערב חג. הסתכלתי, אמרתי, בין אדם לחברו, ואהבת לרעך כמוך, ולא תעמוד על דם רעך, זה יותר חשוב מהבנייה של הסוכה שלי. אני אמסור שיעור, עד שהבן של הרב יגיע, אני אמסור שיעור. אתם יודעים איך התחלתי את השיעור? אמרתי להם, תקשיבו טוב, זה עכשיו לא ניסיון של בעל הבית. בעל הבית ביזיון מכפר עוון. ביזיון, הוא הבטיח לכולם שהרב יגיע ויברך. זה ניסיון לכל באי השיעור. אמרו לי, באי השיעור, מה זאת אומרת? אמרתי להם, בורא עולם בוחן אתכם, לראות אם אתם עובדים אותו, או שאתם עובדים את הרבנים. מי שעובד רב, הוא עובד עבודה זרה. הרב צריך לקשר אותך לבורא עולם. כשאתה בא לצדיק, רבי נחמן, הוא הצינור לתפילות שלנו של שבוע חטופים. לא לשכוח שיש כתובת אחת. הכתובת זה הקדוש ברוך הוא. למה אני אומר לכם את זה צדיקים? כי בפסח שבודקים חמץ, עד איפה בודקים, מסילתי? עד איפה בודקים? עד היכן שידך
מגעת. אדם מטפס על הארון, מה אתה מטפס שם? האוכל לא הגיע לשם. מה יעשה שם האוכל? אתה בודק עד איפה שידך מגעת, בארונות שידך מגעת. אותו דבר בהשתדלות, צדיקים. אדם יכול לעשות השתדלות עד איפה שידו מגעת. מה בכוחך? תעשה. מה שאתה יכול. אמרתי לאותו אחד שהזמין את הרב פינטו, אתה הבאת כיבוד וקנית וטרחת, אתה ואשתך, והזמנת אנשים ופתחת את הבית שלך ערב חג, אתה את שלך עשית. אבל מה אנחנו צדיקים יכולים לעשות כדי באמת להשיב את החטופים האלה? כל אחד זה עולם ומלואו, כל אחד יש לו הורים, יש לו ילדים, משפחת ביבס, קרובים של המרא דאתרא שלנו, משפחה שלו, ילדים קטנים, חבר'ה. איך ייתכן שהעולם כמנהגו נוהג ממשיך לזרום, תראו מכוניות, שדה תעופה מלא, ויש שם חטופים, צדיקים. אנחנו כן יכולים לעזור להם. קחו מקרה אחד, קטן שאני מספר לכם, תראו מה זה צמרמורת, ואיך כל אחד מאיתנו יכול להשפיע. הגמרא אומרת, כשם שפרצופיהם של הבריות שונים, כך דעותיהם. יש פה קצת אקו כזה, אפשר להוריד אותו. כשם שהפרצופים שלנו שונים, אומרת הגמרא, כך גם הדעות שלנו הן שונות. איפה זה הכי בולט? משפחה מבורכת ילדים. ילד אחד חכם יותר, השני פחות. אחד כישרוני יותר, והשני פחות. ויש משפחה מבורכת ילדים, שיש לילד שהוא בעל מום. והאחים שלו בשולחן שבת, כל ליל שבת, מבזים את אח שלהם. יא דיסלקט, יא טיפש, אין לך חברים, אף אחד לא רוצה אותך. והאבא והאמא מרטיבים את הכרית בלילה. האמא אומרת לבעלה, אם האחים מבזים את אח שלהם ככה בשולחן שבת, אני לא רוצה לחשוב מה קורה בהסעה בדרך לבית הספר. מה קורה שהוא לוקח איתו כדור והולך למגרש המשחקים? ככה האחים שלו מדברים אליו, מבזים אותו, לא רוצה לחשוב. והילד הזה כל הזמן מה עושה? שותה. אם לא מצאתי לגוף טוב אלא, שתיקה, שותה. ליל שבת אחד, האחים מתחילים לבזות את אח שלהם. אח שלהם קם, בעל מום, יש לו תסמונת, בעל מום. קם, הלך לכיוון החדר שלו ומלמל כמה מילים. אבא שלו מזיל דמעות, רדף אחריו, אמר לו, יא בני, מה אמרת? אמר לו, אבא, כלום, אל תגיד לי כלום. אחים שלך מבזים אותך שבת אחרי שבת. לי ולאמא שלך אין יום ואין לילה. אומרים לעצמנו, אם האחים מבזים ככה את אח שלהם, לא רוצים לחשוב מה קורה בבית ספר. מה קורה בהסעה, מה קורה שאתה הולך לשחק בחוץ. אבל תמיד אתה שותק. מה מלמלת? תשמעו מה אומר ילד בעל מום לאבא שלו. אומר לו, אבא, האחים שלי לא טועים. אני בעל מום, דיסלקט, טיפש, אין לי חברים, אף אחד לא רוצה אותי. אבל אבא, אמרתי לעצמי, בתלמוד תורה שמעתי, שהשעת רצון הכי גדולה של האדם, שמבזים אותו, והוא שותק. תולה ארץ על בלימה. אמרתי, אבא, איך אני אהפוך את החיסרון שלי ליתרון? מבזים אותי כל הזמן. אתה יודע מה עשיתי, אבא? יצרתי קשר עם מישהו שמכיר מישהו, שהעביר לי את הרשימה של כל החטופים. שאימנתי את השמות של כל החטופים בעל פה, וכל פעם שמבזים אותי, אבא, אני מזכיר את כל השמות של החטופים, שיחזרו לשלום. שמעתם? ילד בעל מום עם תסמונת דאון. אם הוא יכול, גם אנחנו יכולים. אתמול היה אושפיזין אהרון הכהן. אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות, ומקרבן לתורה, צדיקים. כמה גדול ואהוב אצל הקדוש ברוך הוא מעשה השלום. אנשים מתלהבים מדברים גדולים. רבי אברהם גניחובסקי, גדול עולם, הלך יום אחד בדרך, גדול עולם. הוא שמע ילד בוכה. יש את זה בירושלים, גם בבני ברק סורגים, וילד על סורגים בוכה. מה הסתבר, צדיקים? שההורים היו צריכים לצאת מהבית, הרדימו את הילד, אבל הילד התעורר, השאירו אותו לבד. והילד על הסורגים בוכה. יש תמונה שצילמו אותה, תמונה מפורסמת. הלך רבי אברהם גניחובסקי, הביא סולם, עלה לסולם,
שעה וחצי הוא משחק עם הילד, הוא משחק שעה וחצי עם הילד, עד שההורים שלו חזרו. גדול עולם. מה הוא מצא לעשות? שעה וחצי לשחק עם הילד. זה אהבת הבריות. זה אהבת הבריות. ככה צריכים להתנהג. הרב מרדכי אליהו צדיקים היה אותו מאבא. הרב מרדכי אליהו שהלך לבר מצווה שלו, תראו שיש בר מצווה בבית כנסת, יש כאלה מתחכמים. מה הם עושים? תברר אם זה היום שלו. למה אתה שואל אם זה היום שלו? כי מה אתה רוצה? אם נתתם לעשות את החנון או לא? אומר הרב עובדיה, אם ראית נער בר מצווה, מסתמה, זה היום שלו, אל תברר, אל תחקור, זה יום טוב שלהם. האם הטרחה, בעשו שולחן בחוץ, כיבוד הכל, מה אתה עושה? אומר הרב מרדכי אליהו שהייתי קטן הייתי יתום. באתי לבית כנסת, לא זרקו סוכריות, לא שרו לי שירים, וגם עשו את החנון. יצאתי בוכה, אמרתי בורא עולם תעשה אותי גדול בישראל, לא כדי שנשקו לי את היד, שאני אגיד שאני גדול, שאני אדאג לכל הילדים היתומים שהם להם. הבנתם איך הופכים להיות גדולים בישראל? צרת הציבור, צרת הציבור, שאכפת לך מהציבור. אז אנחנו נמצאים כאן בסוכה הקדושה של משפחת מסילתי. בסוכות זה זמן שמחתנו. כמה שקשה, תראו מה זה. כשאדם מוציא מילה לא טובה מהפה, מה אומרים לו? ברית כרותה. אם ברע זה ברית כרותה שפתיים, קח את זה לכיוון טוב. שגם שקשה לך, גם שקשה לך, תשקר, תלביש חיוך. תראה לבורא עולם, אני יודע, אני מחייך, אני אוהב אותך, יודע שאתה תעזור לי. זמן שמחתנו, תדעו לכם, היה מלחמה בין מרדכי היהודי לאסתר המלכה. לא מלחמה באמת, הם הצילו את עם ישראל, גמרא מגילה. מה הייתה המלחמה צדיקים? שהייתה גזירה של המן הרשע, מרדכי לבש שק ואפר יוצא לרבים. אני יושב בתענית, אני בוכה, אני בצער. מה עשתה אסתר המלכה? אמרנו, מה פתאום? שרוצים ישועה, צריך לשמוח. שלחה לו בגדי מלכות. זה היה מלחמה בין אסתר למרדכי. היא אמרה לו רק בדרך של חיוך ושמחה ואמונה, אפשר לבטל את הגזרה. לא בדרך של מה שאתה עושה של צער. ומי ניצח בסוף? ככה יעשה המלך לאיש אשר חפץ בעיקרו. מה ילביש אותו? בגדים של מה? בגדים של מלכות. לפעמים יש לך צרה, אתה בא לבנק, תראה אדם שיש לו כסף, הבנק רק מציע לו הלוואות. הוא קצת בחריגה, בנק שיגיע אותו, והוא אומר, אולי אני אחרי את ההלוואות שלי, עם כל הצער וזה שיש לי, אני ככה אעשה הכל הלוואה אחת, שיראה בי ככה כל חודש אני אסתדר. הוא בא לבנק והפקידה אומרת לו, אין לי זמן לשבת על העניין שלך. אין לי זמן לשבת על העניין שלך, ומסכן הוא צריך ישועה, אין לי זמן בשבילך לשבת, עוד לא ישבתי על אומר בורא עולם, אתה לא צריך את הפקידה. אני יכול לשבת על העניין שלך, אתה יודע מתי? ואתה קדוש, יושב תהילות ישראל. ואתה קדוש, יושב תהילות ישראל, תהילות זה מלשון, זה מירות לבורא עולם, אם אתה תזמר לי, אני אשב על כל הבעיות שלך. דוד המלך אומר, יש לנו פסוק, שכולם מכירים אותו. וזו שאלה, כי אדם אומר לך, תראה, שערי דמעה לא ננעלו, אני רוצה ישועה, אני אבכה לבורא עולם. ובא מישהו אומר לו, מה אתה בוכה? שים שירים, תתחיל לרקוד עוד יותר טוב ועוד יותר טוב. זה לא פשוט שאדם קשה לו ועובר עליו עכשיו לרקוד ולשמוח ולשיר. דוד המלך אומר בתהילים, הלוך ילך ובכו, נושא משך הזרע. אדם הולך ימינה, שמאלה, בוכה, אבא תעזור לי. הלוך ילך ובכו, אומר בורא עולם, סוף סוף זה הבן שלי. סוף סוף הוא מתפלל אליי, לא לאיזה בודה שם בתאילנד. הוא מתפלל אליי, הוא יודע שיש אלוהים בשמיים. אני אתן לו זרע, אני אתן לו איזה זירון, למה הוא בחר, הוא התפלל, אני אתן לו. אומר דוד המלך, יש יותר גדול מזה. בוא יבוא ברינה, נושא אלומותיו. בוא יבוא ברינה, שאתה בא ברינה ובשמחה לבורא עולם, נושא אלומותיו, יש לו את כל השפע לתת לך. לפעמים יש ענן שחור, אבל אחרי ענן שחור, יורד גשמי ברכה. יש ענן שחור רק, פה זה אמונתך בלילות. שם רוצה לבדוק את האמונה שלך, זמן שמחתנו, זה לא לקחת את השמחה של סוכות לכל השנה.
כל עם ישראל מחכה שהחטופים יחזרו, שכולם יעמדו מצד ימין ושמאל, והם יעברו באמצע, זה גילוי של משיח, אני חושב, זה הציפייה הזאת, כל התפילות, הכל מתנקז ליום הזה, בעזרת השם שנזכה לו, בעזרת השם. הרי קדוש אומר, מסילתי שאדם שלא שר את שירת הים, הוא אומר, אם באת לבית כנסת, וממהרים שם בשירת הים, הוא אומר, הרי קדוש עושים נעלי ספורט, תפוק ריצה ואל תחזור לשם. איזה מפחיד. למה? הוא אומר, כן, אחד שלא צריך ישועה, אחד צריך בריאות, אחד פרנסה, אחד זיווג, אחד פרי בטן, צדיקים, תקשיבו טוב. אמר לי מרוקאי מבוגר, פעם נשים היו מתעברות מהאוויר. אמר לי מבוגר מרוקאי, הייתי עובר לידות היחס להיריון. היום, מישהו תירץ לי, אמר לי, היום זה בגלל הקורונה, לא יודע בגלל מה. עובדתית, היום, קשה לזוגות להיכנס להיריון. ויש הרבה צרות צדיקים, אבל צריך להתחזק באמונה. אני שותף לכם במשהו אישי, אני מלא רוצה לחזק אתכם, שאין אחד שלא עובר. תראו, יושב איתנו אדם, שכל הבעיות של כולם מתגמדות ליד הבעיה הזאת. ליד הבעיה שהפה שלו נמצא שם, הכל מתגמד, חבר'ה, שאני רואה אותו, אני מתחזק, איך בן אדם בא ומרים עיניים לבורא עולם, חבר'ה, אני מתחזק מאדם כזה. אנחנו צריכים להתפלל בפקוד שואלת שלא יחזור, עם כולם ביחד בעזרת השם. אני צדיקים, אשתי הרגישה לא טוב בראש השנה. והשתדלתי שהיא לא תיסע לבית החולים, ראש השנה היו מדהים עכשיו, אבל פיקוח נפש צדיקים, דוחה הכל, מה נעשה, יש תורה. תראו מה זה, לפעמים אדם רוצה ללכת להיות חסיד יותר מדי, לא, אל תיסעי. חבר'ה, אם אני אקח עכשיו לחם חס ושלום ויזרוק אותו, מה תגידו לי? בל תשחית. שחל פסח, כמו השנה הוא יחול במוצאי שבת. כמדומני. בבוקר מצה אסור לך לאכול. למה? צריך לאכול אותה לתאבון בלילה, נכון? מה אתה אוכל בבוקר? אתה עדיין אוכל לחם. פיתות, פחות פירורים, אשריך. אבל עדיין אתה אוכל לחם, נכון? אתה מחשב על בני הבית, אתה לא מביא את החלוס, אתה מביא כל שבוע, אתה מביא לחמניה לזה וזה. אבל נשאר לחם. מה אתה עושה איתו? תודה רבה לך. צורר אותו בשירותים, פותח את המים, נכון? אקונומיקה, נכון, לפגום אותו. תגיד לי, למה האדם לא בא עכשיו וצועק? בל תשחית. למה לא? כי הקדוש ברוך הוא שציווה אותך שעל הלחם אתה עושה נטילת ידיים וברכת המזון. תראה בסוכה, אתה לא יכול לאכול מחוץ לסוכה לחם. הוא גם ציווה וציירנו חיוכים לכולם. כל ראש השנה. עכשיו אני באמונה שלי, שלום עליכם. אני באמונה שלי באמת מאמין. אבל האישה זה גם פיזית, זה גם נפשית. היא נושקת לגיל 40, היא רצתה את התינוק אחרי 3 ילדים, ואז התחלתי לדבר אמונה. להגיד לחכם זה אותיות ראשי תיבות, חצי כוס מלאה. חכם זה ראשי תיבות, חצי כוס מלאה. יש לנו 3 ויש כאלה שאין להם. תראי מה המדינה שלנו עוברת, דיבורים של אמונה. שראיתי שזה לא ממש עוזר, העברתי הילוך, אורי היקר. אמרתי לבוא אני אגיד לך, מה ששמעתי מהגדולים ביותר. זה לא דיבור שאומרים אותו לכל אחד, אבל יש נשק יום הדין, הייתי צריך להגיד את זה, כדי לחזק אותה ולהרים אותה, ולימים היא אמרה לי שאם לא אתה, הייתי נשבת למקומות לא טובים. היה קשה לי, עבר עליי, תחשוב שצריך להתפלל, שזה יצא על ידי כדורים, אתה מתפלל עכשיו למשהו רע, שזה יצא על ידי כדורים, כי אם לא גרידה, ניתוח. ואז אמרתי לה, תקשיבי טוב, מה שאני אומר, שמעתי מהגדולים, שלפעמים יש גזירה של מוות על האדם, ומן השמיים רוצים לשמור אותו, לא רוצים להיפרע ממנו, רוצים להציל אותו, שולחים לו אשליה שאשתו בהיריון 1.5 חודשים ויש עובר, ואז העובר הזה נפטר אחרי 1.5 חודשים, אין דופק, והולך כפרה על האדם, והאדם שואל שאלות על בורא עולם ולא יודע, שבורא עולם פדה אותו והציל אותו. מהגדולים ביותר שמעתי את זה. כי לפעמים יש תיקון של מה? של 10 שבועות, של 3 חודשים. הוא בא לתקן. והנשמות האלה, חבר'ה, זה הנשמות הכי קדושות. הנשמות האלה שבאות לתקן, זה הנשמות הכי קדושות. אז מה ניקח מחג הסוכות? זמן שמחתנו,
את המעלה של השמחה. כי הרי הקדוש אומר, תראה מה אתה אומר בשירת הים. עוזי וזימתיה, והנה לישועה. זאת אומרת שמי ששר לבורא עולם, למה הוא זוכה? לישועה. אז איך אתה רץ ובולע המילים שאתה אומר את זה? לפחות תוצא, קצת בניגוד. אמר לי מישהו ולציבור, תבוא לפני הציבור. תגיד את זה אתה בשירה, תחכה להם אחרי השתבח, ותעלה איתם על המסלול. אתה תשאיר את זה. בורא עולם יעשה לך תהילות, בעזרת השם. יעשה לך ישועות גדולות. צדיקים, יש גמרא בבבא מציעא, גמרא מפורסמת, בדף פ"ה. הגמרא מספרת שרבי יהודה הנשיא הלך, ורץ אליו עגל מתחת לגלימה שלו. אמר לו רבי יהודה הנשיא, זיל, לך. סוף אדם למיתה, סוף בהמה, לשחיטה, כי לכך נוצרת, אמר לעגל. מן השמיים כעסו עליו או לא כעסו עליו? למה כעסו עליו? כי לפי דרגתך, אם כבר העגל רץ אליך, היה עליך לרחם עליו. אתה לא רחמת עליו, באו עליו יסורים על רבי. מה המוסר של הסוכה? אנחנו אחרי יום הדין שנגזרנו, ראש השנה, ונעילה של כיפור, חתמו אותנו, מגיעים לחג הסוכות, רצים גלות לסוכה, תחת כנפי השכינה של בורא עולם, ואומרים לבורא עולם, אבא, תרחם עלינו, ואין יותר רחום וחנון מהקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא בזכות הסוכה הקדושה הזאת, הוא מרחם ועוד ירחם עלינו, ועוד נראה ישועות בעזרת השם. אמרת בן אדם שיש לו צרות, וזה עדיף שיבחר בדרך של שמחה. כן. איך למעשה בן אדם ששרות בעצבות, כל מיני איסורים שאומרים עליו, איך הוא עושה את זה לפרקטית, איך הוא עושה את זה? הוא כל יום בדיכאון בעצבות. אני אקח אותו, איך הוא יעשה את זה מעשית? אני אקח אותו להפטרה של מנחה, של יום הכיפורים. איזה הפטרה זאת? הפטרת יונה. איך יונה זכה לנבואה? מי יעזור לי? שמח מעלה רגעים. שמחת בית השואבה מה היה? זכה לנבואה על ידי מה? על ידי השמחה. נגלה אליו הקדוש ברוך הוא ואמר לו, לך לנינווה ותאמר להם שעוד 40 יום העיר נהפכת. אני הופך את כל העיר. עוד מוסר נלמד מוסר מתוך מוסר. הוא רצה לברוח מהנבואה, נכון? לאן הוא ירד? נמל יפו, תרשישה. אני שאלה אחת רוצה לשאול את יונה הנביא. יונה הנביא, תלך לבחיר האבות, קוראים לו יעקב אבינו. יעקב אבינו היה גדול הדור? היה או לא היה? הבן של מי הוא? יצחק אבינו. מי זה סבא שלו? אברהם אבינו. יעקב אבינו הוא גם דין, גם חסד, הוא הכל ביחד. הוא גם אברהם, הוא גם יצחק. יעקב אבינו היה בעל רוח הקודש או לא? היה... כשבישרו ליעקב שיוסף נטרף על ידי חיה רעה, יצחק ידע או לא ידע? למה הוא לא גילה לו? כי אם השכינה לא גילתה לו, למה שאני אגלה לו? יעקב אבינו לא ידע. 22 שנה היה שרוי באבל. למה יעקב אבינו לא ידע שיוסף בחיים? תודה רבה לך. זאת אומרת שכל זמן שהוא היה בשמחה, הוא היה בעל מה? בעל רוח הקודש ונבואה והכל. ושברחה ממנו השמחה, מה הוא היה? עצבות. ומה גרמה לו עצבות? שהוא חושב שיוסף באמת נטרף על ידי חיה רעה. ואני שואל את יונה שאלה אחת. למה אתה צריך לברוח מהנבואה, מרוח הקודש, מפני בורא עולם? לרדת נמל יפו, ותרשישה, ויונה במי הדגה והדג יבלע אותך. קבל על עצמך עצבות. וממילא שכינה תברח ממך. אמר יונה, אפילו שנייה אחת בעולם הזה, לא שווה להיות בצער. אפילו שנייה אחת. לא קיבל על עצמו צער, אני תמיד יהיה בשמחה. כשמחה? איך? נכון? על הקיקיון, על משהו לא טרח עליו. מה זה? שמחה זה אותיות משחה, זה התרופה הכי טובה לנו, וזה קשה. זה לא פשוט. הגאון אומר, זה המצווה הכי קשה. כי אני אמרתי, תראה, אני ככה סברה משל עצמי אומר, אם בדבר שאדם אומר, ברית כרותה לשפתיים, אז ככה את הכיוון של החיוך, תחייך, תשמח, זה כבר יבוא. דרך אמונה בחיים. הצרה נמצאת לבן אדם בראש, אז הוא חי את זה יום יום. איך הוא יהיה פתאום שמח יום יום, זה בלתי נתפס. איך אנחנו אומרים בתפילה לפני השם אלוקיכם? עצם זה שלפני השם אלוקיכם, לא אלכוהול, לא כסף, לא תאוות, לא מכונית, לא דירה מפוארת, לא, כלום.
רק עצם לפני השם אלוקיכם. צריך הרבה אמונה. הרבה לחיות אמונה אמיתית. אתה יודע, יש אנשים שעושים רוורס, ועל מה הם סומכים שהם עושים רוורס? על המצלם, זה נכון או לא? על ה... תשמע, יש לפעמים אברך, הוא עכשיו בסוגיה, בתוספות, הילד שלו, עכשיו, יש הרבה היסח הדעת. יש הרבה היסח הדעת. הוא עשה רוורס עד שהוא שמע, בום. יורד מסתכל, שבר למישהו את הטמבון. מה הוא עושה? לא צריך להיות בן תורה כדי להשאיר פרטים. מה הוא עושה? בן אדם שנקרא בן אדם. יש פרטים. אני מקווה שתמחוק את זה לסרט. מה הוא עושה? איך הסליחות מתחילות? קודם כל בן אדם. בבוקר לעולם יהיה? עזוב אותי מחסיד וקדוש וצדיק. עזוב אותי. אני לא מדבר אליי נתחפשות. אני חבר'ה, אני מכיר מכל הכיוונים. אני מדבר אליי המעשים של האדם. מעשיך יקרבוך, מעשיך ירחקוך. הכל תלוי במעשים של האדם. הגמרא בסוטה אומרת. מידה כנגד מידה, תדעו לכם. לא פסקה בעולם. אתה תעשה טוב, הטוב הזה יחזור אליך בסוף. הוא השאיר לו פרטים. השאיר לו פרטים, רצה לרשום שפשפתי, אבל זה לא שפשוף, זה... גילוח. בבוקר בא בן אדם שהרכב שלו החונה הזה. והוא רואה פתק ורואה את ה... מבין כבר מה כתוב בפתק. ויש שם טלפון. התקשר אליו. אמר לו, ראיתי שגילחת לי את הרכב. תגיד, אפשר שאלה? אמר לו, כן. אתה דתי? אמר לו, כן. מה זה קשור? ידעתי שאתה דתי. תודה רבה לך ששארת פתק, ריגשת אותי. בגלל שריגשת אותי, אני לא אהיה כמו כל אלה שרוצים מוסך מורשה. יש לו אותו שנת 2000? מה הוא רוצה? מוסך מורשה לתקן. איפה הכי זול אני לוקח הצעה? איפה הכי זול? שם אני הולך. תודה רבה, תבורך, חזר אליו לפני מנחה, אמר לו, 3,500 שקל. האברך הזה מקבל מלגה 1,000 שקל, פה שם כותב, סופר סתם, הכל הולך על טיטולים מטרנות, אבל הזקתי אותו, יש חושן משפט מלא, כל הבבות שם הזה, הכל על בן אדם לחברו, אמר טוב, אני נכנס למנחה ואני אדבר איתך. חבר'ה, הוא נכנס למנחה, יהודי מאמין, בשמה כולנו אפשר לדבר קצת עם בורא עולם, קצת לבקש, אמר לבורא עולם, בפרשת בעלותך כתוב, על פי אדוני יחנו, ועל פי אדוני יסעו. לפעמים יש לך מצב של חנייה, הכל תקוע. אם אתה מאמין שזה מבורא עולם, גם על פי אדוני יסעו. ישועת השם, זה כערף עין, זה בשנייה אחת. הוא אומר לבורא עולם 3 משפטים. עשיתי טעות, אבל כתוב בעלותך, על פי אדוני יחנו, אני במצב של תקיעה, עכשיו צריך גמח עם עניינים, ועל פי אדוני יסעו, בשנייה אחת אתה יכול להוציא אותי מהצרה. עד להשם הושיע ענה, תוציא אותי מהצרה. חבר'ה, תקשיבו טוב, צדיקים. הוא יוצא בתפילת מנחה, 7 שיחות, מהאום שהוא גילח לו את האוטו. הוא אומר, מה יש לו זה? השארתי לו פתק. אמרתי לו שאני איתו, אני לא בורח לו, 7 שיחות, חזר אליו. הוא אומר לו, תשמע טוב, אני חוזר בתשובה. הוא אומר לו, למה? הוא אומר לו, אתה לא מאמין. הוא אומר לו, מה? הוא אומר לו, הרכב שלי כזה מנחוס. על מה תחונה? רכב, אוטובוס עם ישמעאלי של אגד, שבר את כל האוטו, הביאו שמאי, הביאו סוכן ביטוח, אתה לא צריך שם שקל. ועל פי השם יחנו, אין אדם פה שלא היה לו תקיעה בחיים. אין אדם פה שלא עבר משבר. שאל אותי ילד קטן, קרוב אליי מאוד, למה יש צרות בעולם? זה הבן שלי. אמרתי לה, בני, המתוק בלי אמר, הוא לא מתוק. אם הכל כל הזמן יהיה טוב, אדם לא יעריך את הטוב, חבר'ה. לא יעריך את הטוב. אבל מה צריך צדיק? צריך אמונה. הגמרא בשבת קכ"א. רבי יוסי בן סימאי, זה 4 שורות בגמרא, כזה מוסר גדול. השדות שלו עלו בשבת באש. השדות שלו, הלול שלו, התרנגולים שלו, העצים שלו, הפירות שלו, כל האוכל של הילדים שלו, כל הממון שלו. אם יש דלקה בבית של יהודי חס ושלום בשבת, אם יש שם ילדים או נפשות, פיקוח נפש, דוחה אותם, מחבא, מציל אותם. אם אין שם אף אחד, אבל יש שם איזה $300,000,
שישרפו עם יחי סנואר, נשרפים שם, שלא סעודות, נכון. שם באו גויים מציפורי, גויים מציפורי אומרת הגמרא, באו כבאים גויים, אמר להם רבי יוסי בן סימאי, תיזהרו לכבות את הדלקה. אמרו לו, מה יש לך? אל תכבו את הדלקה. אמרו לו, אחד, אנחנו גויים, 2, לא הזקת אותנו בטלפון, באנו מעצמנו, 3, תשחרר אותנו, תן לנו את העבודה שלנו. אמר להם, מי שהדליק את הדלקה, הוא גם יכבה אותה. אמרו, השתגעת? אמר להם, לא השתגעתי. אין הדלקה מצויה אלא בעוון של חילול שבת. כנראה חיללתי שבת. אמרו לו, אתה חיללת שבת? אמר להם, מה חשבתם לשמור שבת זה לשים פלטה ולא לגעת באור? לשמור שבת זה גם לא לדבר דיבורים של חול בשבת. אני אקנה, אני אסע. מה אתה עושה? וכיבדתו לדבר דבר. אמר להם, כנראה חיללתי שבת, אל תיגעו בשרפה. אומרת הגמרא, התקדרו השמיים, ירד גשם, חיבת השרפה. אמר הקדוש ברוך הוא לרבי יוסי בן סימאי, דרך הטבע שהאדם נשרפת לו החנות, הוא חושד במתחרה שלו ששרף לו את החנות. אתה הרמת את העיניים לשמיים ואמרת, ואתה צדיק על כל הבא עליי, אני אכבה לך את הדלקה, בלי כבאיות, בלי זרנוקים, בלי מים, ובלי מטוסי כיבוי מיוון. רק על דבר אחד, שבאמת האמנת בי. זה הצדיקים העניין של האמונה. האמונה זה לחיות אותה, זה לא רק לדבר אותה. אני מכיר מרצים, דרשנים, שמרצים, בניסיון הראשון שלהם בחוץ הם נופלים. צריך לחיות את זה כל הזמן, צדיקים. כל הזמן צריך לחיות האמונה. האמנתי כי אדבר, האמנתי כי אדבר. כל הזמן לדבר אמונה, לחיות אמונה, לדבר אמונה, לחיות אמונה, צדיקים. אתם מכירים את הבתי ספר שבפנים יש קיוסק? הוא מזכיר את זה, נכון? ואם הוא מזכיר את זה, או מהעירייה או מהבית ספר. יש יהודי רצה לשפץ, הקיוסק שלו קטן וחנוק ואין מזגן אבל אין לו כסף לשפץ, אין לו כסף, מסכן. ואם הוא יסגור שבוע ימים לרגל השיפוץ, לא להביא לחמניות עם גבינה צהובה לילדים שלו שילכו לבית הספר. אז הוא חי בתוך הכוך הזה ועובד עם הרבינה שלו, מה יעשה מסכן? ושצרות באות, איך הן באות? בא אליו המנהל של הבית ספר, אמר לו, אני גוזר לך חצי מהקיוסק לטובת הבית ספר. מה זאת אומרת? יש לי חוזה, לך תדבר אותי עם כל החוזה שלך, מה אתה רוצה? כל הכבוד לאוכל שאתה מוכר, חדר מחשבים, לימודים, זה יותר גדול מהאוכל שאתה מוכר. אומר היהודי הזה, הצדק איתי, האמת איתי, החוזה איתי, העורכי דין יהיו איתי, וגם בית המשפט יהיה איתי. אבל אני לא מחפש להיות צודק, אני בא לשיעורי תורה. בשיעורי תורה מדברים אמונה. שיעור מוסר זה אותיות מסור. חותך לך את כל הדברים הלא טובים. כתוב שמי שטובע אדם בהרכאות, מראים יד בתורת משה רבנו. שהאדם יוצאים ספר תורה, הוא רודף אחריו סוכריות, נשיקות, תראו, עכשיו יוציאו ספרי תורה בבית הכנסת, כולם שמחים. שטובע אדם בהרכאות, נותן בוקס לספר תורה, חבר'ה, זה דברים ברורים. אם אין ברירה, הולכים איתו לשם, אחרי שהיית בבית דין רבני, אחרי שהרב פסק לך מה לעשות. הוא אומר, הצדק איתי, הכל איתי, אני לא תובע אותו. לא הולך איתו לבית משפט. בא למנהל נתן לו את המפתחות, אמר לו, קח את המפתחות. קח את כל החנות, חצי חנות, שפץ, תעשה. אני בשבוע שאתה משפץ, הולך לים, אבק ואוכל, הולך ביחד. לא רב איתך, לא תובע אותך, תעשה מה שאתה רוצה. שבוע ימים שיפצו שם, הגיע הזמן חנוכת המזבח, לקבוע את המזוזה שם בחדר החדש שעשה מנהל המורות שלו שם עם כל המזגנים והתאורה והכל. הכניס את המורות, אמר להם הנה הכל מרווח, מזגנים, תאורה, הכל, וחזר למשרד שלו. אחרי חצי שעה רצו אליו כל המורות, אמרו לו שם אנחנו לא מלמדות, אנחנו חוזרות למבנה הישן. אמר להם תראו איזה השקעה, 10,000 שקלים השקעתי. איזה תאורה, קירות חלקים, מזגנים עובדים. אמרו לו, אורח של התיגון של הפלאפל שהוא מכין, נדבק לנו בקירות ובבגדים, אנחנו לא חוזרות למבנה הישן. בא המנהל, הביא לו את המפתח, אמר לו, כך, החנות שלך בחזרה שלך. אומר, בא לקיוסק,
אם הייתי תובע את המנהל, הייתי רץ היום בדיונים בבית משפט. הקדוש ברוך הוא דאג שהם ישפצו לי את העסק על חשבונם. זכות דבר אחד. מה? אמונה, לחיות אמונה. לחיות אמונה באמת. פה אצלכם בירושלים, חבר'ה, תחנה מרכזית. היה דוכנים, חנויות, היה הכל, תחנה מרכזית בירושלים. היה בן אדם, היה לו דוכן נקניקיות קומה שלישית. השקיע פרסום, ושיפץ, ועשתה, ועבד יפה. ולמטה, התפנה דוכן. הם הזכירו את זה, דוכן של נקניקיות. והוא רץ ואמר להם, אתם נורמלים? מה אתם רציניים? זה גול עצמי. איך עשיתם לי את זה? כל ההשקעה שלי. אתם מביאים לי מישהו? להוסיף תחף במדרגות, קומה ראשונה, איך אתם עושים דבר כזה? היה שם אחד מהמנהלים הבכירים, אמר לו, אני בלי כיפה, אבל אני הולך לשיעורי תורה. והשבוע שמעתי בשיעור תורה, בשמך יקראוך, במקומך יושיבוך, משלך ייתנו לך, ואין אדם נוגע. במוכן לחברו, כמלוא הנימה. מה זה כמלוא הנימה? כל שערה שיש בראש, יש לה נימה שמחיה אותה. אין שתי שערות בראש, שיוצאות מאותו נימה, אומרת הגמרא, אין שתי טיפות של גשם, שיורדות מאותו מקור. כי אם זה היה קורה, היה נחרב כל העולם. אמר לו, אף אחד לא יכול לגעת לך באבא שלך. תקבל על עצמך אמונה, תחזק, והשם יהיה איתך. אמר לו, אימצתי את זה. קיבלתי את זה. אני רואה שאתה בלי כיפה, אתה לא עכשיו כופה עליי, אתה היית בשיעור, שמעת את זה, קיבלתי על עצמי, דרך אמונה בחרתי. עבר חודש, הוא רץ אליו, ואמר לו, תקשיב טוב, לא רק שלא נפגעתי בקופות, הכפלתי את הקופות שלי. אמר לו, אל תגזים, הכפלתי את הקופות שלי, אתה מגזים, אנחנו נבדוק את זה, תבדקו. יש חוקרים כאלה, שטח פרטיים כאלה, שהם חוקרים את כל הדברים האלה, בקניונים, בזה. תראה, יש חנויות שיש להם ריח מיוחד משלהם, אדידס, טבע? יש להם ריח משלהם. יש דברים כאלה שאנחנו לא מבינים, אותם רוצים להביא רק בתורה, לא בדברים האלה. הם חקרו. אתם יודעים מה הם גילו? הם גילו דבר נפלא שאני מסכים איתו. לי אין מה לחפש בקניונים. אבל לפעמים אולי זה סיר של סולטם האישה רוצה. איזה נועל לילד נקרא לו הנעל. שאדם צריך כבר להגיע לקניון, יש לו בפסיכולוגיה, במחשבה, דבר שהוא צריך לקנות. הוא רוצה קודם כל לסיים עם מה? עם מה שהוא צריך לקנות. איזה לא יודע, אני אקנה משהו לאכול, כל מי שהיה נכנס לתחנה מרכזית, מה הדבר הראשון שהוא היה רואה? דוכן של נקניקיות. הוא היה רוצה לסיים עם מה שהוא צריך לקנות, היה עולה במדרגות הנאות, הריח היה עולה איתו ביחד. איך שהוא סיים את המדרגות הנאות, מה הוא ראה מול העיניים? דוכן של נקניקיות, הוא רץ וקנה. זאת אומרת, אתה חשבת שהם באים להרוס, סליחה? והם רק עשו לך מקפצה, שתרוויח יותר, כזה דרך של אמונה. זה עיניים של אמונה. אז מקודם אמרנו צדיקים שאנחנו בסוכה, באים תחת כנפי השכינה. אני יודע שאתה רוצה שאני אמשיך עוד שעה, שעתיים, 3, מחילה שיש לי עוד שיעור במקום, הפקקים קצת, מה שאני רוצה לכבד אותך. איזה מהר הזמן, הוא אומר שנהנים. תשמח, אשרי הולדתו. מה הוא מבקש? עוד קצת תורה. נורא אשרינו, שיש לנו מסילתי כזה, איי איי איי, אשרינו, אשרי הולדתו. אשרי הולדתו. איי איי איי. אוהב תורה. יש אוהב כסף, לא יסבע כסף. יש אוהב כבוד, לא יסבע כבוד. יש אוהב מצוות. אהרון הכהן, איך נחלש דעתו שהוא ראה את הנשיאים מקריבים? מה אתה נחלש? חושר על הזה שלך, כל המצוות שלך. אוהב מצוות, לא יסבע מצוות. ואומר אדוננו, אומר דוד, זה יסוד גדול. אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי. אף פעם לא ראיתי ברחוב מישהו שהיה טוב והחסד רודף אחריו, אלא שאומר דוד המלך, אנחנו נגיע לדורות שאין אדם שלא ירדוף אותו משהו. אחד הכאבי גב שלו, אחד הברכיים שלו, אחד הוצא לפועל, אחד העירייה, אחד המשטרה, כל אחד רודף אותו משהו. אומר דוד המלך, יהי רצון שרק אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי, כמי שרודף אותו טוב וחסד, שום דבר אחר לא ירדוף אותו. הלל הזקן אומר,
יום שלא עשית בו מעשה טוב. מצווה. ומצווה חבר'ה זה לאו דווקא כסף חבר'ה. לפעמים להקשיב לחבר. יהיה עמו אנוכי בצרה. להקשיב לחבר אחד הגדולים בישראל. ובחצר שלו נותן לאנשים, בקורונה היו עושים את זה. לחתונות, לבריתות. פעם זה היה ככה היו חיים. לא היה אולמות וכאלה. ויום אחד הוא נתן את החצר שלו לאחד החסידים שיחתן את הבן שלו. הסתיים הערב, הוא התקשר לחסיד, מה נשמע, מה שלומכם? איך עברה חתונה, ברוך השם? איך הפרגיות, אנשים נהנו מהפרגיות? תגיד, איך מתנות בסדר, הכל. הרבנית מסתכלת על הרב. בעלה כולם שקוע בתורה, בדברים שעומדים ברומו של עולם, דבר איתו על פרגיות, דבר איתו על כל הסעודה, מה השטויות האלה? מה לא בעלי? מה זה הדיבורים האלה, השטויות? זה ביטול תורה, זה בל תשחית שאין כדוגמתו. אתה כולך מלא תורה, מה דיברת איתו על עניינים שוליים? אמרו לה אשתי, הוא אלמן, תלמד לפני חצי שנה. בדרך הטבע שאנשים מחתנים את הילד שלהם, איזה כיף זה לחתן את הילד. חוזרים אחרי החתונה, מדברים עברנו את זה. לבעל יש את אשתו, לאישה יש את בעלה, הוא איבד את אשתו. הוא חזר לארבע קירות, אין לו עם מי לדבר. נתתי לו תשומת לב כאילו יש לו אישה, שלא ירגישו לבד. זה יהדות צדיקים, זה יהדות. לרחם באמת. המשנה באבות אומרת, ויהיו עניים בני ביתך. מה אתם מקללים אותי? אני מקטט רגליים, חצי יום בכולל, מוצא שיעור תורה אחרי צהריים. מה הילדים שלי שערו רעבים חס ושלום? הבנק מציק לי, שואלתי מה זה הביטים האלה, אמרתי הייתי בשיעור, ונאמר שמה קראת אותו, העביר לי 300, מה אתם מציק לכם בעין, הבנק על ה-300 שהעבירו לי, מה אינסטלטור לא לוקח כסף? אני לא ביקשתי כסף, ברחתי לבן אדם שלא הביא לי כסף, אבל הוא התעקש והוא רושם שם בביטה קראת אותו, והבנק אומר לי לא זה שונה, זה תרומות, מה תרומות? ספר מספר קיבל ביט זה בסדר? אינסטלטור קיבל ביט זה בסדר? מה בני תורה צריכים להיות עניים? למה? זה לא יפה, מציקים לך, רוצים להציק לך, אומרת המשנה באבות ויהיו עניים בני ביתך, לא שאתם תהיו עניים, מה פתאום, חס ושלום, שאתה רוצה להביא צבאי, היהודי רוצה 5,000 שקל, ואחמד רוצה 3,000 שקל, באה המשנה באבות ואומרת לך ויהיו עניים בני ביתך, עניי ביתך קודמים, עניי עירך קודמים, עניי ארץ ישראל קודמים, איך תביא את היהודי, אבל זה 2,000 שקל יותר, אל תדאג, בשמיים יכתבו באותיות של זהב, צדיק, דלת, קוף, צדקה, עשית מעשה צדקה, שהבאת את היהודי ביותר כסף, כי יש 8 מידות בנותני צדקה, והגדולה שבהם, שאתה לא נותן לבן אדם להתבייש, יש לך ערבי ב2,000 פחות, הבאת את היהודי, היהודי חושב שהוא עושה לך טובה, איך אני מזויר, איך אני קודם מוחלר, ואתה עושה לו טובה שיש לך מישהו ביותר בזול, ובשמיים באותיות של זהב, כתוב לך צדקה על מעשה המיוחד הזה שעשית. למה אני מספר לכם את זה צדיקים? יש גמרא שכולכם מכירים אותה, גמרא מפורסמת. אני אתחיל את הפסוק, כולכם תשלימו. וצדקה תציל? מי דרש את זה? רבי עקיבא. גמרא שבת קנ"ו. רבי עקיבא ראה שהבת שלו בם של החתונה שלה, הוא ראה באמת, לא כמו היום, כאילו רואים, רוצים כספים, הוא ראה אמיתי רבי עקיבא. הוא ראה שהבת שלו בם של החתונה שלה, מה יקרה לה? התגדל והתקדש. הוא פחד מהיום הזה. הגיע היום שהבת של רבי עקיבא התחתנה. כשהיא חזרה בלילה, היא רצתה להוריד את התסרוקת, היה לה סיכות. אומרת הגמרא, היא הורידה את הסיכות, רצתה לדחוב אותם, בקיר מאחורה. מה הגיח מאחורה? למה היא לא ראתה אותו, אתם יודעים? ברוך אתה אדוני, ולבנו מעולם שהכל יהיה בדברו. למה היא לא ראתה את הנחש? בזמנם לא היה מפסק של אור, מדליקים, מכבים. נכבו הנרות, לילה טוב הולכים לישון. לא שאלתם את עצמכם איך החליפו ליעקב את רחל בלאה? ליל שבת היה. קבעו הנרות, החליפו לו את רחל בלאה, עשו עליו אמבוש. כל אנשי חרן שם. צדיקים מקמה בבוקר, יראו הנחש מת. איפה נכנסו הסיכות? מי למד הגמרא?
בעיניים של הנחש. בעיניים של הנחש נכנסו הסיכות. שאלתי את עצמי כל החיים, למה בעיניים של הנחש? למה הגמרא מספרת לי את זה? יש עודף של דיו בתורה? אכפת לי בראש, בזנב, בבטן שלו. נחש הוא מזיק. בא נחש, תחווה, השגחה למנה שמרה עליה. חזק וברור. היא רצה לאבא של רבי עקיבא, ראה אותה בחיים, ביתי איזה מעשה טוב עשית. אמרה לו, אבא עמד אני בחתונה בדלת, בוכה. הבנתי שהוא רעב, הבאתי לו את האוכל, יש לי את השתייה שלי, את הפירות, את הקינוחים, את העוגות. עמד רבי עקיבא ודרש וצדקה תציל ממוות. נשארתי עם קושייה אחת. למה הסיכות נכנסו איפה? תעזור לי. רציתי להביא לך טעמי, פספסת. בעיניים של הנחש. מה אכפת לי איפה זה נכנס? לא הבנתי את הגמרא הזאת עד 7/10. ב7/10 התחילה המלחמה. כשהתחילה המלחמה, עם ישראל הקדושים תרמו הרבה דברים. חוץ מאוכל, בגדים, ספיצטיקים, דברי מוצרי היגיינה, מה תרמו? ציציות. ציציות תרמו בירושלים, בחיפה, בפתח תקווה, בנתניה, וגם בחדרה, המקום שאני בא ממנו, באו ושמו אצלי 7,000 שקל בשבוע אחד. אמרו לי, אתה מכיר, מחירים יעשו לך, תקנה ציציות לחיילים. קנינו פה, קנינו שם, קנינו פה, קנינו שם, כל החיילים מצוידים, יש להם ציציות, נשאר לי בכיס 700 שקל. זה כסף שלי? לא. של מה הכסף? למען המלחמה, למען החטופים, למען המצב, למען כל רצו וסטים קרמיים, היה מלא תרומות, אנשים תרמו, אמרתי, אני אעשה משהו למען המלחמה. פונים אליי, ואומרים לי שיש משפחה שגרה בחריש, ואין לה מה לאכול. התקשרתי לבחור מחריש שאני מכיר אותו, אמרתי לו, צדיק, אני בשיעורים, אני עמוס, אתה עכשיו מקבל העברה בבית, 700 שקל, קבל כתובת, אתה יכול להיות שליח מצווה, ב-700 שקל נכנס סופות, בשר, דגים, פירות, ירקות, פסטות, נכנס דברי חלב, מעדנים, נכנס הכל ב-700. אמר לי, בטח, מצווה גדולה, אני אעשה את זה. צדיקים, הוא קיבל ביט 700 שקל, קיבל כתובת, אני יוצא אחרי השיעורים שלי שם בנתניה, הייתי אני חושב, אני יוצא משיעור, רואים ממנו כמה שיחות, אני אומר, מה יש לו? כתובת קיבל, כסף קיבל, מה לא הסתדר לו? אני חוזר אליו, אומר לי, הרב שלמה, מחילה מראש, מה אתה מדבר? לא, כל החושד בקשרים, לא כבגופו, דבר, מה שלך לחשוד אותי, אני עושה רק דברים טובים באורון שם. אמר לי, תגיד, אתה מכיר את המשפחה ששלחת אותי אליה? אמרתי לו, אישית לא, למה אתה שואל? אמר לי, כי הבניין שהבאתי אליו את הסל מזון, זה בניין חדש בחריש. לא נראה שגרה שם משפחה שזקוקה לסל מזון. אמרתי לו, לא למדת, יכול צדקה. יש נ"ח שם, רש, נ"ט. אדם שמבקש אוכל לא בודקים אחריו. בכסף אתה יכול לבדוק. אדם שאומר תאכיל אותי, מאכילים אותו ולא שואלים שאלות. אבל אני רוצה להגיד לך משהו, צדיק. אמר לי מה? אמרתי לו, גרמת לי להבין את הגמרא בשבת קנ"ו. אני מכיר את הגמרא, אז מה הבנת? אמרתי לו, לא שאלת את עצמך אף פעם, למה הגמרא מספרת לנו שהסיכות נכנסו בעיניים של הנחש? אמר לי, באמת לא. אתה גרמת לי להבין. אמר לי, מה זאת אומרת? אתה צדיק, אתה בחור טוב. אמרתי לו, אתה שליח נאמן, שם ישמור אותך. אני לא מקפיד עליך. אבל בוא תראה איך גרמת לי להבין את הגמרא. אומר לי, איך? אמרתי לו, איך הגמרא מסיימת שם? וצדקה תציל ממוות. ונשארנו עם קושייה, למה הסיכות נכנסו בעין של הנחש? אני פותר לך עכשיו את כל הפאזל. אמר לי, מה? אמרתי לו, אתה ראית בניין חדש, ושאלת את עצמך שאלות, האם המשפחה שם באמת צריכה סל מזון? בוא אני אסבר לך את האוזן, את המחשבה, את הלב, ואתה לא תישאר עם קושיות. אמר לי, מה? אמרתי לו, גרה שם בדירה הזאת משפחה מפונה מנהריה בגלל המלחמה, הבעל נלחם בקרבות עזים בעזה, מי יודע אם יחזור, והאישה הזאת המסכנה הזאת שמו אותה בדירה עם 4 ילדים קטנים, זרקו להם 4 מזרונים, 2 קורסאות ואין להם מה לאכול. הבנת למה הגמרא אמרה שהסיכות נכנסו בעין של הנחש? הנחש זה יצר הרע שרוצה לקלקל לך את המצווה, ובא להגיד לך, אומר הבן ישחי בבן יהוידע, אני זה אותיות עין, להגיד לך שאתה עושה מצווה עם אני, תעשה את זה בעין טובה, בנפש רחבה.
בלב שמח, ואל תשאל שאלות, כי מי ששואל שאלות על אנשים, גם בורא עולם שואל עליו שאלות. במידה שאדם מודד, מודדים לו. אל תבדוק ואל תחפש. אדם מבקש צדקה, מה אתה יכול לתת לו? תן לו. 5 שקלים, 5 שקלים. 20 שקל פלאפל ושתייה, תן לו פלאפל ושתייה. כי השולחן ערוך כותב אדם שאומר, תאכילו אותי, מאכילים אותו, ולא שואלים שאלות. הוא לא ביקש כסף, הוא ביקש אוכל. אם הוא ביקש אוכל, תאכיל אותו. פותח את ידך ומצביע, יכול חיי רצון. הקדוש ברוך הוא זון אפילו בהמות חיות עופות. איך נזכה לגאולת צדיקים? ויזכור אלוהים את נוח, ואת כל החיה, ואת כל הבהמה, אשר איתו בתיבה, ויעבר אלוהים רוח, וישוקו המים. היה מבול, מלא הארץ חמס, גזל, אריות, ערבוביה, עשו צרות לבורא עולם. לבורא עולם התנחם, נרגע מהכעס שלו. בזכות מי? בזכות נוח. למה נוח עשה חסד בטבע עם החיות, הבהמות והעופות. ויעבר אלוהים רוח, אומר רש"י במקום, רוח של תנחומים. נגמר המבול, נגמרה הצרה באה ישועה לעולם. בזכות מה? שנוח ריחם על מי? על בהמות, חיות ועופות. אם אנחנו מרחם על בני אדם, אנחנו נזכה לישועה, ואני מסיים צדיקים במשהו אחרון. אני חייב להגיע לכפר סבא. יש בתי כנסת שמוכרים את המצוות בשבת, ויש כאלה שמחלקים את המצוות. גם למכור מותר זה חפצי מצווה. כל מה שחפץ מצווה זה מותר בשבת. קחו הלכה יפה צדיקים. השכן שלי, אני קורא תהילים, פותח מנגל חדש. מנגל חדש. מוצאים בלוק, אומר תראה זה חלק הרב מחפוד. איזה יופי. מדליק את המנגל, מנפנף, הריח מגרה אותי, אני עם תהילים. רק מה הבעיה? באיזה יום הוא עושה את זה? שבת. הוא מנפנף, ואני קורא תהילים. בצד שבת הוא דופק לי בדלת של הבית. אומר לי, ראיתי שהתלהבת מהמנגל החדש, ואמר לי שלסטייק עם השומן, באתי להביא לך, והסטייק שהכנתי בצהריים. הלכתית, עזבו מוסרית, רגש. הלכתית, מותר לי לאכול, אסור לי? רק בכדי שיעשו. לא בכדי. אם זה נעשה בשבת? לא. מותר. הלכתית מותר. המבשל בשבת במזיד, הוא אסור לעולמית, לך מיד בצד שבת מותר. לא. מבשל בשוגג. הוא הדליק מנגל, מה אתה עושה? שבת. הוא התבלבל לי, שבת חג, מחילה, שוגג. הוא מותר לו גם בצד שבת. זה בישול. יש לך שבת חתן. ראית ילד דתי חמוד, הבן של החברים שלך, אמרת לו צריך מלצר בשבת, בוא אתה חמוד, אתה בוא נדאג לך, אל תדאג. בא, מלצר בשבת. הוא לא הדליק פלטה, לא הדליק מחם, לקח מגש, פיזר סלטים, פיזר אוכל, צאת שבת באת, הבאת לו 300 שקל. מה ההלכה אומרת? צריך לזרוק את הכסף הזה בים המלח, זה הנאה מסחר שבת, לפורר את זה באסלה צריך. ככה ההלכה אומרת. אסור ליהנות, זה הנאה של שבת. אומר הרב משה פיינשטיין, באגרות משה, למה לפורר באסלה? למה לזרוק לים? מה אומר הרב פיינשטיין? מה תעשה עם זה? מה תעשה? תגיד את זה. זה מה שאומר הרב פיינשטיין, מה תעשה? תן לעניים. באו פוסקים ואמרו לרב משה פיינשטיין, עצור. מה אמרת? לתת את זה למי? לעניים. אבל זה גם יהיה לו הנאה מסחר שבת. למה? כי העניים מכבדו אותו. כשאדם נותן מכבדים אותו, לא מכבדים אותו. אני פעם נתתי למישהו הלוואה מהתורה. בלי שיחזיר לי, קיבל 5,000 שקל, 250 כל חודש שיחזיר, פתאום מכבד אותי יותר, רוצה לשלוח למשלוחים, צור, בריבית. מה פתאום? נהג אליי בדיוק אותו דבר שהתנהגת עד היום. זאת אומרת שאם עכשיו הוא יענה מזה שאני אכבד אותו, זה גם הנאה מסחר שבת. אומרים הפוסקים רק דבר אחד הוא יכול לעשות בכסף הזה. לא לזרוק אותו לים המלח. שים אותו בקופת צדקה שאף אחד לא רואה שאתה שמת, וזה שיקבל לא יודע מי הוא קיבל, ואז לא יהיה לך הנאה בכסף הזה. אז יש בתי כנסת שמוכרים את העליות. כשמגיע האברך שמקבל 1,000 שקל בכולל, הוא צועק 10 שקלים, מה הוא צועק מצד שמאל? 100, והוא 200, לא יודע כמה זה אצלכם, אבל אצלנו זה מגיע בחדרה,
אולגה זה... כן. הוא המוכר שלנו, הוא המוכר? הוא המוכר, הוא הגבן. הוא עושה לכם את ההצגה וזה? זה עלוב. הוא לא צריך הצגות, הוא פותח את זה בלי הצגות. אתה מזל קשת אתה? איזה מזל אתה קשת? לא, אבל... לא, אבל לא, איזה צדיק. צדיקים, יושב אברך בבית הכנסת, צועק 10 שקלים עלייה שישית של בבא סאלי, זכותו תגן עלינו. 10 שקלים פעם ראשונה, שקט, דממה. 10 פעם שנייה, אף אחד לא מגיב. 10 שקלים פעם שלישית, איש שם השם מבורך, אמר אני מזמין את פלוני. הזמין אדם בן 85 לעלות לתורה. מסתכל הבחור בין ה-85 של האברך הצעיר הזה, הוא אומר, אני לא מכיר אותו, מה יש לו, זה כאן עלייה בבית הכנסת, אבל יש מצווה להיעדר פעם בחודש, לעלות לתורה, פעם בחודש. עלה לתורה המבוגר, סיים, עשו למי שברך, דברך את בעל המצווה, הסתיימה התפילה, האברך ממאיה רוצה לקדש לאשתו, קידוש הרבה. מי רדף אחריו? המבוגר. אמר המבוגר לאברך, תעצור רגע, תעצור, אתה מכיר אותי? אמר לו לא, אני מכיר אותך? אמר לו לא. מה קנית לי עלייה ב-15 שקל? אמר לו לשם שמיים, אתה הסבא שאין לי. אתה כל 10 פסיעות שלך לבית הכנסת, זה צעד אחד שלי. יש לך 10 פסיעות בידיך. איך אתה מתפלל כמו יש לאהבה? איך אתה משתתף בשיעורי תורה, מרים את האצבע? איך אתה מקיים את המשנה ומקבל כל אדם בסבר פנים יפות, התנאים, גמרא יום הפ"ו שם שמיים מתאהב על ידך, רואים אותך אומרים כזה אני רוצה להיות. אתה סבא שאין לי, לשם שמיים, קניתי לך מצווה ב-15 שקל. פרץ בבכי המבוגר ואמר לו, מאז שהייתי בן 13 והעלו אותי לתורה לשם שמיים, כבר 70 שנה ששום דבר לא לשם שמיים. הכל תן לי ותן לך, שמור לי ושמור לך, הכל אינטרסים. תגיד לי, אברך יקר, איפה אתה גר? אמר לו, שיכון ד' בבאר שבע. אמר לו, הבית שלך או שכירות? אמר לו, בית שלי אני יכול רק במונופול לקנות. זה שכירות. אמר לו, אני קונה לך את הדירה. אמר לו, אברך, כבודו, מה הקשר בין 15 שקל עלייה לתורה לבין בית במקום הכי פצוע, שכונת הצילו, פינוי בינוי עולה 1.5 מיליון? מה הקשר בין 15 שקל ל1.5 מיליון שקל? אמר לו המבוגר, תשובה שאני אלך איתה הביתה בכיס. אמר לו המבוגר, אתה חיבדת אותי ביכולות שלך, אני אכבד אותך ביכולות שלי, שאנחנו נכבד את הקדוש ברוך הוא ביכולות שלנו. כל אחד משהו יכולות שיהיו תורה בשבוע. תפילין קצת יותר מוקדם בבוקר, אני אך ככה, תת לבורא עולם ככה נחת, כי אנחנו באמת צריכים לשאול להחזיר את החטופים שלנו, לשמור את החיילים שלנו, כל אחד, כל נשמה יהודית, זה עולם ומלואו, זה משפחה שלמה אחריו, חברים. חיסרון מורגש, החיסרון מורגש, אנחנו לא כמוהם. אצלהם מתים להם, הם לא בשביל זה כמו נמלים. אצלנו כל נשמה זה חלק אלוקא ממעל, אז אנחנו נקבל על עצמנו, נכבד את הקדוש ברוך הוא ביכולות שלנו, והקדוש ברוך הוא יכבד אותנו ביכולות שלו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנינא בן עקשיא אומר, זה הקדוש ברוך הוא זכור ישראל. ריבונו של עולם, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל